טקס הדלקת המשואות השנה היה שונה מהטקסים השגרתיים. את אבוקת הזיכרון שתדלק בשכונת הדור הצעיר לזכר חללי קיבוץ כפר עזה, ידליקו ורד ליבשטיין ושחר הינדי. הטקס כולו הוקלט מראש ללא קהל, עסק לא מעט בזיכרון ובגבורה, וגם הזכיר את 132 החטופים שנמצאים בידי ארגוני הטרור בעזה. משואה אחת תעמוד דולקת, אך חסרה. מסמלת את חסרונם של 132 חטופים וחטופות, שיום העצמאות הזה לא שלם בלעדיהם. הערב, במיוחד הערב, אני פונה מכאן אל אחינו ואחיותינו החטופים מתוך תקווה שישמעו. יום העצמאות ה-76 לא שלם בלעדיכם. את כולם! ובאותה שעה נערך טקס כיבוי המשואות, טקס חלופי שמארגניו הצהירו שהוא בא לייצג את התקווה לעתיד טוב יותר ולהשבת החטופים. אקבה משואה זו בשל חטא היוהרה של המערכת המדינית והמערכת הצבאית. משפחות החטופים והנרצחים הצהירו כי הממשלה מתעלמת מביטחונם האישי. כשמחבלים יורים ומתבצרים בביתנו, באותו הזמן החמאס השתלט על ניר עוז, רצח את נויה שלי ביחד עם אמא שלי בתוך הממד. יחד איתן נרצחו האמונה והאמון ותחושת הביטחון שלי בעולם. וזו הממשלה שלי שאחראית לרצח הזה. בטקס עצמו נערך טקס כיבוי המשואות. בני משפחה של מי שנרצחו, משפחות החטופים, ניצולים וכאלה שסייעו לאזרחים בימים שאחרי השבעה באוקטובר, קיבלו בזה אחר זה משואות כמחאה על התנהלות הממשלה. זה לא כבוד גדול להיות פה. לא עשינו דבר כדי לזכות בכל התארים החדשים שקיבלנו השנה. לא בחרנו בהם. בני משפחותינו הופקרו בשבעה באוקטובר למותם בממד. הם עברו שעות של אימה בהן לא הגיעו להציל אותם, כאשר אנחנו על הקו מרחוק בחוסר אונים מוחלט, עדות לזוועות אשר מחריבות ועוד יחריבו את עולמנו. הפסדנו כל כך הרבה, אבל אולי תתאפשר תקווה עם החזרתם של יקירינו. גם משואת התקווה הודלקה שם על ידי עינב צנגאוקר, אמו של מתן החטוף בעזה, מי שמובילה בשבועות האחרונים את ההפגנות על כך שאין עסקה. הערב אני מדברת בשם העם שלנו. אני מתעקשת שכולנו נתעורר. אתמול חלמתי עליך והתעוררתי לסיוט שאני חיה בו כבר 7 חודשים. אתה ועוד 131 אזרחים, חלקם ללא אמהות שילחמו עליהם. יש לנו עם, אבל המדינה שלנו חטופה. נועה ארגמני. נעמה לוי. מתן צנגאוקר. במהלך טקסי יום העצמאות הבהירו בכירים ישראלים בנאומיהם כי צריך לעשות הרבה ולא לנוח עד להשבת החטופים. המשפחות מאמינות שיש צורך לעשות יותר, הרבה יותר. את כולם! את